אני רוצה לחזור פה קצת אחורה, איך בכלל סרטאווי הגיע לעניין הזה. ובשיחות, מאות שעות של שיחות בזמן הארוחות וסתם ככה, התוודענו אחד לשני, הוא סיפר לי, אבא שלו היה בימי המנדט, בעל מסעית שעבדה בקו הגליל-עיראק. הכביש הזה שחוצה את ירדן הצפונית. וכשקרה נכבה, והם ברחו, אבא כמובן ברח לעיראק. ולכן סרטאווי גדל בעיראק. האינטרס, גם אחרי שהוא היגר לארצות הברית, העניין העיראקי היה חשוב לו מאוד. ובין השאר היה פרק בהיסטוריה העיראקית שלא נתן לו מנוח. הרי היה מרד בעיראק במלחמת העולם הראשונה, כשהמופתי המפורסם ישב בעיראק. למה ישב בעיראק? משלא היה לו מקום אחר. האנגלים אימו לשפוט אותו בעוון רצח ועוד דברים, כל מיני דברים. אז הוא ברח ללבנון, כשהאנגלים כבשו את לבנון הוא ברח לסוריה, מסוריה הוא ברח לבגדד, והוא למעשה המופתי, כשהאנגלים כבשו את עיראק בחזרה אחרי המרד, הוא ברח לאיטליה, האיטלקים דחפו אותו לגרמניה. זה הסיפור האמיתי, אבל אנחנו לא נכנס לזה עכשיו, זה לא שייך לנושא. למרות שזה פרק מרתק בפני עצמו. שכנע אותי בסופית שראש הממשלה שלנו הוא טיפש מוחלט, הרבה יותר טיפש מכפי שחשבתי, או שהוא קצת מטורף, לא בדיוק ברור לי, אבל... כשאנגלים גורשו מעיראק, באו הנה, והם אספו פה צבא, וחזרו לעיראק, מבצע צבאי לכבוש בחזרת עיראק, דרך ארץ ישראל מפלסטינה, דרך ירדן לבגדד, וגם טור שני מסוריה לבגדד. ערב, והם כמובן כבשו את הכל בקלות, וערב כניסתם לבגדד, אירע בבגדד פוגרום נוראי, שמעולם לא היה בעיראק. בעיראק לא הייתה שום שנאת יהודים, יהודים תפסו מקומות מאוד מרכזיים באינטליגנציה העיראקית, וזה לא נתן לו מנוח לסרטאווי, הוא רוצה לדעת. והוא הגיע למסקנה שהאנגלים ארגנו את הפוגרום הזה כדי שהם יוכלו להיכנס לבגדד כמשחררים. הוא עבד על זה והוא הלך לאנגליה ורצה לעיין במסמכים במשרד המלחמה הבריטי, ומצא שהמסמכים האלה סגורים ל-100 שנה או משהו כזה.